סליחה אדוני השר, רציתי לספר לך שהיום בשיעור גיאוגרפיה למדנו על הנילוס. אבל כששאלתי את המורה אם הנילוס באמת הפך לאדום במכות מצרים, היא אמרה לי לשאול את המורה לתנ"ך. פיתוח מקצועי נועד לשפר את עבודתם של המורים ולסייע להם להיות גורם פדגוגי וחינוכי משמעותי בעבור התלמידים. אנו מצפים מהמורה לעמוד על שתי רגליים איתנות, להיות בקי בתחום הדעת שעליו הוא אמון, וגם להיות רחב אופקים ומבוסס בהשקפת עולמו החברתית והערכית. צעדים רבים ננקטו כדי להפוך את המורה למומחה בתחום הדעת, והתוצאות נראות בשטח. אך בתחום ההעשרה והלמידה האישית של המורה, כאיש אשכולות וכחבר צוות בעל ערך, עדיין נדרש חיזוק. אנו ממליצים לעגן בפיתוח המקצועי למורה את האפשרות לבחירת מרכיבים של הרחבת דעת אישית במדעי הרוח במוסדות אקדמיים, ושל למידת עמיתים פנים בית ספרית בתרבות של ארגון לומד בהנהגת המנהל, תוך ביצוע התאמות בסל השעות המיועדות להשתלמויות. את ההמלצה המפורטת וכן המלצות נוספות ניתן לקרוא באתר מכון מנדל למנהיגות mli.org.il. תודה לך אדוני השר.